לאירוע ההכרה בשפת הסימנים ישראלית כשפה הרשמית של קהילת החרשים בישראל. לאירוע הגיעו חרשים מכל הארץ, מהצפון ועד הדרום, ובכל הגילאים. כולם הגיעו לירושלים כדי לחגוג את השפה היפה שלנו, ואת ההכרה בשפת הסימנים. שפת הסימנים אינה אמצעי תקשורת חלופי בלבד. היא שפה מלאה, עשירה ומורכבת, המאפשרת לבטא מחשבות, רגשות, רעיונות וחלומות. היא בית, היא תרבות, היא זהות, היא קהילה. ואני גאה להיות חרש בישראל. היה מעניין, מצחיק, מרגש, ובעיקר ממלא בגאווה. שמחנו להגיע ולקחת חלק ביום החשוב הזה, ואנחנו מקווים שהחוק הזה הוא רק ההתחלה, בדרך למציאות נגישה, שוויונית ומכילה יותר עבור כולנו, חרשים וכבדי שמיעה כאחד.